היה אז בוקר היום השני למלחמה על כבודו של בגץ. האופק החביר במזרח. היינו בעיצומו של הקרב על הגבעה. לחמנו שם מזה 3 שעות. התושבים שם היו עקשנים בצורה בלתי רגילה. משתיים, 2:30, נכנסנו דרך התרשים, השבילו בית וגינה בגבעת עמונה. מול משפחות עם ילדים, פרצנו פנימה 2 גדודים, וצלמים בכל פינה בגבעת עמונה. באותו רגע 2 ילדים ששיחקו בגינה ואכלו במבה מתוך שקית הסתכלו עלינו. חששתי שהם יקראו לאמא שלהם, אז יהיו 3 מולנו. היינו חייבים להגיב במהירות. לא היה לי זמן לשאול מי מתנדב. שלחתי את החבר'ה מהיסם קדימה. בגני השעשועים השארנו רק את החובשים, ורצנו עבודי חושים בגבעת עמונה. מי שהיסס כי בשבת, מי שסרב על המשפט, הפקודה הייתה ברורה בגבעת עמונה. להם הייתה שיטה. קודם אמרו תהילים, אחר כך שרו איזה שיר, אחר כך אנחנו. אז בין פרק תהילים לשיר הייתי ניגש לפתח הקרבן שלהם ומוציא עוד ילד. הפעלתי את המכתזית והתרחקתי כמה שיכולתי. היו לי 4 מטר לתמרן, כי גם מאחוריי היו עיתונאים. אני לא יודע למה קיבלתי צל"ש. בסך הכל רציתי קידום. השנה לה מן הגבעה חזרנו לחם על פלוגה, דגל של היחידה על גבעת עמונה. התושבים מרוסקים ואבני נוער מזיקים, כבודו של הבג"ץ נשבר בגבעת